אוקיי, אז אתה בטוח שאתה לא רוצה שאני אביא לך לאכול? אוקיי, אבל אל תזיז את היד בכלל. טוב, ביי. היי. היי. איפה את? יפתח חטף מכה ביד, אז הייתי איתו בבית חולים. הוא בסדר? בסדר, הם אומרים שזה סדק, אבל זה היה ממש מחץ. טוב, בקשר לתחרות שירה, מה לא שולחים לאתר שלהם? קודם כל צריך לעשות עיבוד חדש לשיר. כן, אפשר גם לעלות באיזה חצי טון. אבל למה? כאילו, זה עבד לנו ממש טוב מקודם. כן, אבל זאת במה. במילה תחרות שירה זה שונה. נכון, אבל כאילו... אולי אפילו נוסיף קטע אקוסטי בין הבתים? כזה רק גיטרות, בלי שירה בכלל. גניב. ומה אני אעשה בזמן הזה? נגן על תוף מרים? אפשר אפילו להישאר באותו סולם ורק לעשות ריפים. נכון, אבל עם כל הכבוד, זו תחרות ו... אבל אפשר גם שכאילו, אביגיל תשאיר את כל הבית הראשון, ובמצלמה יראו רק את האצבעות שלך פורטות על הגיטרה. הוא איך בא לי אייס קפה? בגלל, יש מצב לשתות משהו? כן, וואי, גרוש לי יבש מה זה הופעה. כן, ממש. כן, אין בעיה. תודה. תודה. צורת השמי, אפשר לעלות בחצי טוב. אביגיל, גם אם יש משהו לנשנש, זה יהיה מושלם. מעולה. אז אני מעלה בחצי טוב, תודה. צ'ס. מעולה. יש לי תוכנה במחשב, אני אקד את המקום האפשר להיות. מגניב. וגם אפשר שפה נעשה ריפים ושאביגיל תעשה קולות רקע. אוקיי. איזה קולות רקע? בעיבוד החדש. שינינו זה קצת, כמו שדיברנו. אתם שיניתם. אני רק הכנתי אייס קפה. רגע, מה יש לך? כלום. אתה יודע מה? בעצם זה לא כלום. זה מעצבן אותי שאתם מחליטים דברים בלי להתייעץ איתי. אביגיל, חשבנו בגלל שאת לא כותבת ולא מנגנת, אז שאת... שמה? שאין לי דעה? אני לא זמרת ליווי שלכם. תקשיבי, את סתם מתעצבנת, אנחנו באמת רק רצינו לעשות פה כמה... פתאום זה נהיה אנחנו! לא, כי עד לפני שבוע לא יכולתם לסבול אחד את השני. אוקיי, אביגיל, סליחה, את רוצה שנעבוד על זה ביחד מההתחלה? לא. לא בא לי כבר. תהנו מהקפה.